זה משהו קצת מורכב, הסיפור הזה. כנות ואהבה הולכים ביחד. זה קל להגיד, זה קל להגיד, קשה לייסד. אני בהופעה, אני יכול להגיד מה שאני רוצה, זה מה שיפה, אתה מבין? אני מפנה מקום בפה לנשיקות שלה, ונדמה שחלפה לשנה, ברגעי חלום גדול, לא נסיכה שלך לנצח, חפש באנטרטיקה, אני יודע, נכון שלא הכל טוב או הכל רע, זה לא עולה. מישהו משקר. כמו סרטים, בלי קונפליקט אין שיר. בחושך עתיתי. אנחנו רוצים שתחפשו הודעה שאתם יכולים לשתף, לאו דווקא הודעת אהבה. ספר לך את השעות ושוקולד. איזה, אני רוצה גם להכיר אותו. בילי קינוח של תותים ושוקולד. ספר את השעות לנשיקה ממך. זה דני גלבוע ודן תורן.